היושב-ראש, שמעתי בקשב רב את כל חברי הכנסת, ורובם התייחסו, כפי שעשה אני, לרצח האכזרי של החייל עדן אטיאס, זיכרונו לברכה, השם ייקום דמו. אנחנו תפסנו אותו כמובן, ובודקים את האנשים סביבו, אבל יש גם סביבה, סביב האנשים וסביבו, וזו סביבה של הסתה בלתי פוסקת באמצעים הרשמיים לצערי של הרשות הפלסטינית, בבתי הספר ובן 16, בעיתונות הרשמית ששם היא נשלטת על ידי הרשות, במסגדים, במקומות רבים אחרים בחברה הפלסטינית. אם אנחנו מקווים ומייחלים, כפי שאנחנו מקווים ומייחלים להשגת שלום אמת, ההסתה הזאת חייבת להיפסק.